שלום, אני בדיוק שומעת ורואה פה את בועז מעודה, שהוא שר וזה ובלה בלה בלה, מי שמכיר מכיר. אני רוצה להגיד, זה גבר אמיתי. בעיניי, אני לא מכירה אותו אישית, כן, אבל מהחיצוניות, מי ששואל איך גבר אמור להיראות בעיניי, אז ככה הוא אמור להיראות. בסדר? גברי, לא מבחינת השרירים, לא מבחינת הגוף, לא מבחינת החיצוניות, שוב, אם אולי אני נשמעת שטחית, אבל לא. אני מדברת על הפנימיות מה שנקרא, הוא נותן לי להרגיש כמו מלכת אסתר, שאני לידו, אני שיחה. זאת אומרת שאני יודעת הכללים שלי בתור אישה, לא בקטע שהוא, איך שאומרים, הפמיניסטיות שהן כועסות ורוצות להיות כמו גברים, לא. בקטע כזה שהאישה, התפקיד שלה הוא לנקות, הוא לבשל, אין מה לעשות, זה התפקיד של האישה, זה בסדר גמור. זה היה מימים ימימה, כמו שהגדי, התפקיד שלו ללכת להביא אוכל, נכון, עשב וחיטה, לא יודעת מה. והגדייה, התפקיד שלה זה להעניק את הגורים, נכון? אז ככה זה גם האמא והאבא. אני יכולה לשתף אתכם במשהו שאני קצת מרגישה בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, אפילו בשנה, שנתיים האחרונות. הווייבים האלה של הגברים והנשים בעולם, מה שנקרא הבסיס לקיום של האנושות, מבחינתי הוא קצת, מהבחינה שלי, מהצד שלי, ממה שאני הרגשתי כלפי הגברים, כלפי האהבה, כלפי החלומות שלי להיות אימא, לא משנה, כלפי זה, הרגשתי שוואו, זה בטל ומבוטל. שפשוט לא בא לי להיות אימא יותר, ולא בא לי, אני מנקה ואני מסדרת, ואני אישה טובה ומטופחת ונקייה, לא בשביל משהו, כן, בשביל עצמי. אבל החלום שלי בחיים האלה, במיוחד בזמן הזה, אני לא יודעת למה, זה היה להיות אימא, כל כך בער בי. ועכשיו החלום הזה התפוצץ. באמת שהוא התפוצץ, ואני לא מדברת על זה, זה לא מה שבאתי לדבר על החלום שלי להיות אימא. אני מדברת על זה שהווייבים בעולם, בעיניי, הם קצת נהרסו. כי פעם, כשאני הייתי ילדה, והייתי רואה מהצד איך בן מתחיל עם בחורה, איך ילד מתחיל עם ילדה אפילו, כן? לא מדברת על אנשים גדולים. אז זה היה כל כך תמים, ואני הסתכלתי מהצד, והייתי ילדה שמנמונת, והייתי ביישנית, ולא לא דיברתי עם אף אחד, כן, היו לי חברים וחברות פה באזור שאני גרה, וכן, אני לא יכולה להגיד שלא, אבל לא היה לי את העניין האהבה, ולא, רק ראיתי מהצד, וזה היה כל כך תמים ויפה, הלוואי שזה יחזור, זה יחזור, זה לא יחזור. אני לא מטומטמת. אבל המציאות כרגע, אני חושבת איך אפשר לעשות אותה יותר נעימה בשבילי. אני רוצה שהמציאות תהיה יותר נעימה גם לכולם. זה מה שבא לי, ואני בטוחה שכשהמציאות תהיה נעימה לכולם, לכל מי שחי פה במדינה לפחות, אם לא בעולם, אני רוצה שיהיה טוב לכולם בכל העולם, אבל כרגע שיהיה טוב לנו, למי שחי פה. צריך לנסות לעשות איזשהו משהו, כי אנחנו פה, והחיילים שלנו נלחמים, והחיילים שלהם גם נלחמים. אז אנחנו באותו מצב, גם האימהות שלהם בוכות, של המחבלים, כן? זה בסדר גמור, זה טבעי, וזה המלחמה, וככה זה שיש מלחמה. ובתורה כתוב שיש מלחמה, חתן יוצא מחופתו, וכלה יוצאת מחופתה, וכולם הולכים להילחם. כך כתוב בתורה, נכון? אז זה בסדר גמור. כך גם כתוב אצלהם. זה הטבע, זה האנושות. אנחנו לא יכולים לנסות לשבור את האנושות, לשבור את הטבע, לשבור ולזרוק אבנים ולירוק לבאר שממנה אנחנו שתינו, לבאר שממנה משה רבנו ובורא עולם עשה נס והקה את הזה ויצא מים מתוקים, וכמה ניסים שרק לא קראו לנו. מי שמאמין ויודע, ואני מאמינה בתורה, בתורת משה אמת, מה שכתוב בתורה, ב5 חומשי תורה, אני מאמינה אמת לאמיתה. זה האמונה שלי. מעבר לזה, אני מכבדת את כל האמונות. איש יחיה ויעשה ויחגוג את חגו בחוץ, בביתו, איפה שהוא רק ירצה, כי מותר. אז בגלל זה אני אומרת, המלחמה התחילה מתי? בשמחת תורה, כששמחנו בתורה. היה בלגנים שם, היה שטויות, לא יודעת מה היה. מה קורה פה? תסבירו לי מה קורה פה. אנחנו הבאנו את זה על עצמנו, כי השנאה באה מתוכנו. אז אנחנו לא יכולים כל היום לדבר על גזענות, על כמה שצריך להעיף מפה את ערבי ישראל. הם חיים פה, הם ישראלים לכל דבר. הכפרים שפה מסביב באזור הצפון, במרכז, בכל הארץ, הם היו חיים פה, לפנינו אפילו. הם היו חיים פה עם הסבא והסבתא שלנו, ממרוקו, מתימן, מאיפה שהסבא שלכם הגיע. נכון, היו חיים פה? אז הכל בסדר ויפה. הכל היה פה מושלם. הארץ הזאת הייתה הכי טובה בעולם. ארץ של סוכר ודבש. אתם מבינים מה אני אומרת? ואני אפילו לא הייתי פה, אבל אני בטוחה ב100%. כי פעם, המלחמות האלה לא היו ככה, נכון? היום
תשימו לב, זו מלחמה שהיא קצת יותר פסיכולוגית. אני חושבת שהמלחמה הזאת היא מלחמה שהיא בתוך הפלאפונים, מה שנקרא. שימו לב כמה שולחים לכם קישורים ודברים ועניינים, תיזהרו מזה, זה מסוכן. ומעבר לזה, כל מה שאנחנו רואים ברשתות החברתיות מטריף לנו את המוח, הוא משגע לנו את המוח. אני חוויתי משהו לא נעים לפני כמה שנים, ואני אוכל להגיד בוודאות שזה היה כתוצאה מצפייה שלי, בבחורות באיזושהי אפליקציה, והייתי רואה את הבחורות האלה שהן רזות ויפות, ואני לא כועסת על אף אחד. יש דרך לרזות, אני פשוט, מה שאני מנסה להסביר, שאני חוויתי איזושהי טראומה בחיים, מכתוצאה שאני צפיתי בבנות שלא עשו לי כלום, הן היו יפות, הן פשוט היו יפות ורציתי להיות יפה כמוהם, זה הכל. ואז נכנסתי לאיזושהי תקופה לא נעימה, וברוך השם אני אחרי זה, אבל העניין הזה שכל מה שאנחנו רואים חודר לנו עמוק עמוק. כי אני חושבת, ואני כמעט בטוחה, מבלי לדעת אפילו ב100%, שהיום מרוב כל הטכנולוגיה יש איזושהי קרניים, יש לא יודעת איך לקרוא לזה. קרני לייזר, אני לא יודעת איך קוראים למילה הזאת, אבל אני בטוחה ב100% ששולחים אלינו כמו איזשהו לייזרים, נכון היה פעם את הלייזר האדום הזה, אז זה משהו יותר מתקדם, אני לא יודעת, משהו שאנחנו לא רואים אפילו. ככה אני מדמיינת, ככה אני חושבת, ככה אפילו חלמתי בלילה. מי שרוצה שיצחק, מי שרוצה שיחשוב שאני מטומטמת, תהיו בריאים. זה מה שאני אומרת וחושבת, ואני אגיד את זה לנצח. כי אני החלטתי בשבועות האחרונים שאני לא אסתום את הפה שלי, ואני אגיד בדיוק מה שאני חושבת ומה שאני רוצה, ואני אדע להגיד את זה בדרך נכונה ומכובדת, כמו שצריך, ואין בעיה לדבר, ואין בעיה להיכנס לוויכוחים, ואין בעיה להיות חברים של כולם. גם כי אם אתה מאמין באמונה שלך ב100%, שום אפיקורס ושום מישהו שיבוא לבלבל לך את המוח, לא יבלבל לך את המוח, כי אתה מאמין חזק. אם אתה לא מאמין חזק, אז אתה תפחד, אתה תברח מהר, יהיה לך קשה לדבר איתו. אז זה בסדר, אנחנו אחים, וגם מי שלא אח שלנו היהודים, הוא אח שלנו. אתם יודעים למה? כי אלוהים ברא את כולנו. זה הכל. אנחנו אולי לא אחים לעם, אבל אנחנו אחים לאבא אחד. אז תהיו בריאים נשמות ותשמרו על עצמכם. ואני אשמח שתצטרפו אליי. לפעמים אני אעשה ככה קטעים, אני אוהבת לדבר. שמי זוהר. אני גרה באזור הצפון, אני גרה כרגע באזור שהוא של מלחמה. ואני אוהבת מאוד לשיר ולדבר עם אנשים ולצחוק. וזהו, אז שיהיה לכם ראש חודש טוב, היום ראש חודש ניסן, שיבוא אלינו לטובה, שבעזרת השם הגאולה כבר תגיע. וזהו, להתראות, שיהיה המשך יום טוב.